אמרתי, לא, אבל יש הבדל, יש הבדל. יש, אני חייב לאכול, יש, אני חייב לעבוד, אבל לסרט אני לא חייב ללכת. אתה אומר שזה לא כזה קטע... בדרגות אתה פחות חייב, זה יותר סחירה, אתה בוחר לצמצם את זה. אתה בוחר את זה, כי אתה באמת רוצה את זה, אתה בוחר פה להצטמצם. בדיוק, מתוך בחירה, מתוך התנהלות. עכשיו רגע, רגע, מה שאני מנסה לומר, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, אני מנסה לומר, תקשיבו. אני מנסה לומר כזה דבר. הבן אדם, קודם כל צריך להבין אותו, להבין את העמדה שלו. כי מה שהוא אומר, יש בזה משהו נכון בחשיבה שלו, יש משהו נכון. עכשיו, אם הולכים איתו ראש בראש, זה יכול לעבוד. לא, תקשיבי. ניסיתי. לא ניסית מספיק חזק. אם הייתי הולכת ראש בראש יותר חזק, זה היה עובד. עכשיו תקשיבי. אבל אני מסביר על העיקרון. מה זה ראש בראש? כן, פתח גלגולי. מה שהוא אומר, הפוך, אבל... בשיא הזה, לא לתת לו לשלול אותו לגמרי. תראה, אז זה יכול לעבוד. אבל בסוף, בסוף, בסוף זה לא יעבוד. עכשיו, כי היא אמרה, ניסיתי. עכשיו, זה שהיא ניסה זה לא רלוונטי, כי אולי לא ניסתה יותר. זה לא יעבוד מסיבה אחרת. בגלל שגם הוא צודק, מה שצריך להגיד לבן אדם, אני לא תקשיב. אני מסכימה עם מה שאתה אומר. זה נכון שבאמת צריך לחיות את הרגע, ואתה צריך לפעול לפי מה שעכשיו, הכל נכון. כל מה שאתה אומר, הכל לגמרי, ואני מבינה שזה חופש, והכל נוצר עכשיו, וכל שאר הסיפורים. אבל, אנחנו פה בעולם, חיים בצמצום. עכשיו, אם אתה רוצה לחיות בזוגיות, אז אתה צריך להבין שהרעיון של, של קודם כל אינטראקציה אנושית עם בני אדם, לפני זוגיות, קודם כל אינטראקציה עם בן אדם, קבעת איתו שעה. עכשיו, אם אתה רוצה שיתייחסו אליך כאל בן אדם, אז אתה חייב לגרום לכך שתחסו על העולם, כי אם אתה כל הזמן מפר את ההבטחות שלך, אז אין לך יכולת להתנהל עם בני אדם, לפני הזוגיות. עכשיו, להסביר לו, להגיד לו, נכון שזה לוקח לך את החופש, נכון, לא מתכחשת לכך שזה לוקח לך, נכון, לא מתכחשת. אבל תבין, האם אתה, שהוא יבין שלא שוללים את המחשבה שאומרת לוקח, שזה לוקח לך את החופש, כי אם אתה אומרת, למה פתאום אתה לא בסדר, הוא לא מבין, מה שהסברנו עכשיו, גם את זה הוא לא כל כך מבין, אבל צריך להסביר לו, תקשיב, אני מבינה שאתה עושה את זה, כי זה, אתה רוצה להרגיש חופשי, ושאתה חי כל רגע לפי אותו הרגע, מבינה את הסיפור. אבל שתבין שברגע שאתה באינטראקציה עם בני אדם, בכלל, בפרט עם, בזוגיות, אז יש לזה חוקיות. יש לזה חוקיות. לדוגמה, בעלי חיים, אין להם כמעט זוגיות. הוא אומר לך, אני רוצה לחיות כמו בעל חיים, נניח, טבעי. אבל בעלי חיים גם לא נמצאים בכלל בזוגיות. מה שמנחה אותם, רעב, לא רעב, מאיים עליי, לא מאיים עליי, ולא הרבה מעבר לזה. כאילו אין איזה קשרים, אין... הכל הישרדותי וזהו. כאילו אין איזה... אין את כל הסיפור ואין את כל... אין את הכל. עכשיו, את אומרת, עכשיו, משהו צריך להבין, עכשיו, הוא צריך להבין שהוא בעצם, אם הוא רוצה זוגיות, או רוצה אפילו קשר עם בני אדם, הוא צריך לדעת שיש לזה עלות. זה, אני אומר כאילו לפרוס לו את כל, את כל המצב, להגיד לו נכון, אתה צודק שזה לוקח לך את החופש, אתה צודק, נכון? נכון, כי בחוויה, באותו רגע רציתי לסיים לו נכון, אבל יש איזו חוקיות בעולם, שאם אתה, עכשיו אם לא מתאים לך, אתה יכול להגיד אני חי במדבר, יכול להיות, אתה אומר לא, לא נעים לי במדבר, אני רוצה מים, ואני רוצה חשמל, אז יש עלות, חשבון חשמל, חשבון, נכון, אתה חוגית לזה, לא רוצה לעבוד, לא רוצה, אני רוצה לחיות טבעי, לך תחתוב עצים, תשאף מים, זה, נכון, עכשיו, אבל אתה גם יכול לבחור את המינון, אתה גם יכול לבחור את המינון, אתה יכול להגיד, אוקיי, אני אשתמש במים ובחשמל, וזהו, לא, אני גם רוצה זה, וגם רוצה זה, וגם רוצה, אז טוב, אז יש גם עלויות, כי אתה, יש לך יותר רצונות, אז יש יותר אילוצים, יש יותר אילוצים, יש יותר צמצום. זה הרעיון. עכשיו להסביר לו את זה, ולנסות, ושהוא יבין את ה... שהוא צריך איכשהו לשלב בסוף. נגיד, פה אני מבטא את החופש שלי, ופה אני מבטא את, ה... את הזוגיות. עכשיו, מה שאני אמרתי לך פעם קודמת, אמרתי לך שזוגיות, איך תדעי שזה זוגיות? שאלתי אותך. אז אני, מה עניתי לך? עניתי לך, אם זה רע לך ואת נשארת, אז זה זוגיות. עכשיו בוא נסביר מה התכוונתי, ותראי איך זה מתחבר. אוקיי, נכון. תראה, עכשיו, איך זה מתחבר? כי אם הוא חי טבעי, במרכאות, אז זאת אומרת שהוא תמיד דואג לאינטרס שלו, אבל אז אין לזה שום קשר לזוגיות. עכשיו, זוגיות יכולה להיות
רק ברגע שהוא מוכן לצמצם את עצמו למען משהו. כאילו, אם את מספיק חשובה עבורו, לאו דווקא את עם קשר עם בן אדם חשוב עבורו, או כל שכן אם זה זוגיות, אם זה מספיק חשוב עבורו, אז הוא אומר, היא מספיק חשובה עבורי, שלמענה אני אצמצם את עצמי וותר על החופש שלי. זאת אומרת, רע לי מזה שאני לא יכול עכשיו לראות טלוויזיה, ואני צריך... כי כרגע בא לי משהו אחר, אוקיי? אבל אני מצמצם את עצמי, פירושו רע לי, אני מצמצם את עצמי, למען הדבר החשוב יותר. יפה, כי אם לא, זה לא נקרא זוגיות. כאילו, כי אחרת, עכשיו, יכול להיות שזוגיות זה גרוע, אוקיי? אני לא אומר אם זוגיות זה טוב או לא. לא נכנס לזה בכלל. כן. אני רק אומר שהדרך לדעת שאתה אוהב משהו, זה רק כשאתה מוכן לוותר למענו על משהו אחר. כי אם אתה לא מוותר, כי אם אתה כל יום נמצא עם מישהו, וטוב לך איתו, אתה אומר, אולי אני לא אוהב אותו בכלל. אולי אני איתו סתם כי כיף לי איתו. כמו שיש את ההיפוך, שהרבה אנשים אומרים, אולי היא לא אוהבת אותי, אולי הייתי בגלל זה וזה וזה וזה. אולי הוא לא אוהב אותי, אולי הוא הייתי בגלל... עכשיו, מתי אתה יודע שאתה אוהב? מתי אתה יודע שאוהבים אותך? כשיש איזו בעיה, ואתה אומר, וואלה, תראה מה הוא היה מוכן לוותר למעני. זה אומר שהוא אוהב. עכשיו, ברגע שאת מוותרת למענו, זה אומר שאת אוהבת. עכשיו, אבל מה ראינו? שרק כשראה לך, רק כשאת חובת הצמצום, אני עכשיו מצמצמת את השעות שינה שלי, אני שינה פחות טוב, אולי את הבריאות שלי, אני אוכלת פחות טוב, אולי את הסבלנות שלי, לא משנה. אני ממש כועסת, תראי, הרי אינסטינקט, כועסת, ברח. למה אני צריכה להילחם? אבל אז זה לא זוגיות בכלל. כל הרעיון של זוגיות זה ש... כי אחרי נצטר, אתה כאילו נמצא ליד הבן אדם, הוא פה, הוא פה, שזה גם אולי בסדר. אבל זה לא מה שנקרא זוגיות ואהבה. אהבה מתבטאת רק כשקשה לך ואתה נותן למען הדבר. הוא מספיק חשוב עבורך שהוא כאילו יש לו קונטרה מספיק גדולה על הסבל שלך. מה האינטראקציה? כן. עכשיו, מי יכול להבין את זה? עכשיו, מה שאני מסביר, זה קשור לזוגיות עם המציאות. המציאות. כאילו, מתי אתה יודע שאתה בזוגיות עם המציאות? רבי נחמן הסביר פעם, אמר, העולם הבא זה דבר מאוד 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 טוב וכו' וכו'. הוא אמר, אבל אף אחד לא מבין מה זה. הוא אמר, אפילו אי אפשר לדמיין את זה. הוא אמר, הדבר שיש בעולם הזה שהכי דומה להנאה של העולם הבא, זה הפרת הכעס ברחמים. שאם אתה כועס, אם משהו מכעיס אותך ואתה לא כועס, התחושה הזאת זה הדבר הכי קרוב לתענוג של העולם הבא. זאת אומרת, הוא יכל להגיד, מה, אתה יודע מה הכי דומה לעולם הבא? דמיין סוף שבוע ב... לא, לא, דמיין שיש לך את כל הכסף. לא, לא. מה, אתה יודע מה הכי דומה לעולם הבא? שממש רע לך ואתה לא כועס. זה הכי, זה, דמיין את זה. זה הכי, זה הטעימה הקטנה של השחרור. כי אתה יודע שאתה אוהב את המציאות רק כש... שנייה, רק כשממש רע לך ובכל זאת אתה בסיפור. עכשיו, זאת הסיבה שבגללה יש נפרדות. כי אם לא הייתה נפרדות, איך הייתה מתבטאת? וכמובן שזה מהיבט מסוים, כן? אבל אם לא הייתה נפרדות, איך היה מתבטא שאתה אוהב את המציאות? בגלל שרע, עכשיו שאתה אוהב את המציאות, אז אתה חווה עוצמה גדולה. כי אם הכל כרצונך תמיד, אז אין לך את ההזדמנות לאהוב את המציאות. אבל כשיש לך נגד רצונך, אז עכשיו יש לך הזדמנות לאהוב את המציאות. זה הרעיון. שאלות על הנושא הזה? מה השאלה? דיברת אותי, קבלה. מה? למה היא לא יכולה לקבל אותו כמו שהוא ו... כשהיא לא יודעת, לא שמעתי את השאלה הראשונה שלה. אוקיי. ואתה אומר ש... יש פה שני צדדים. צריך מה? לסבול או לוותר על משהו כדי לדעת שזה אהבה בזוגיות. לא, לא, אני אמרתי שאת יודעת שאת אוהבת... את יודעת שאת אוהבת משהו באמת רק ביום שאת אומרת, תראה כמה אני מוכנה לוותר למענו. לא, אף פעם לא אמרתי על אהבה. אף פעם את לא מוותרת על שום דבר? על שום דבר. אז מה זה אהבה בעינייך? אהבה? איך יודעים שזה אהבה? אהבה שאני מבינה אותו, הוא מבין אותי ואני מוותרת על שום דבר. זה אומר שנחמד לך איתו. רגע, רגע.
בוא נשאל שאלה. אנחנו נתווכח על זה. לא, לא. אני פשוט אומר לך, איך זה? כן, בסדר, בסדר, אוקיי. אז אוהבים, אני לא מוותרת, לא יודעת, אני לא מוותרת על תואנים שלי, לא יודעת אם זה שלי. אני נהנית מכל הרגע, לפחות בזמן הזה כאן ועכשיו, ומקבלת אותו כמו שהוא, וזהו. אין לי יותר לא שאלה, אבל מקבלת אותו, אבל תראי מה את אומרת. מקבלת אותו... וכל אחד אחר, לא אותו. יפה, זה בדיוק מה שרציתי להגיד. אוקיי. יש כמה פרספקטיבות. יש פרספקטיבה אחת, שבן אדם אוהב את כל העולם. אין כולם. סדר, שנייה, עכשיו שאתה אוהב את כולם. עכשיו, נגיד שאתה אוהב את כולם, אז אם כולם בעיקרון טוב לך, כי אם אתה אוהב את כולם, אם אתה באמת אוהב את כולם באופן שווה, אז אם כולם טוב לך. עכשיו, אבל שזה בסדר, אבל יש בין בני האדם דבר שנקרא זוגיות, וכל אחד מגדיר את זה אחרת. וכל אחד מגדיר אהבה של זוגיות אחרת, כל אחד מה שבראש שלו זה מה שהוא עושה. אבל יש תפיסה מסוימת שאומרת שזוגיות זה שאני אוהב מישהו יותר ממישהו אחר. עכשיו, זכותך להגיד, אני נגד הקונספט שאומר שלאהוב מישהו יותר מישהו אחר. אני צריכה לאהוב את כולם ובלי תנאים, ואם אני אוהב את מישהו אני צריכה לאהוב את כולם כמוהו. לא, לא, לא. לא תיאוריה. אני לא אומר תיאוריה. אני אומר מה שאני מרגישה. כן, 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 בסדר, זה לגיטימי. לגיטימי לגמרי שתגידי אני אוהבת את כל העולם, ואיתו הכי... לא, נגיד שכן. אומר על העיקרון. אבל, יש...